כן. פרשת השבוע השמיני עוסקת הרי בסוף בענייני בהמות כשרות, בהמות טרייפס, מחולס אסורס. אז חשבתי לדבר היום על עניין של שחיטה, של גוי, שבעצם זה נווה לו וכו' וכו'. כתוב ברמב״ם, בהלכות עובס אטומה פרק בייס. לא מוצאים את כל גדולות, יש פה חומש ואור חיים. אור חיים, כן, נו, ומה, רק חומש ואי? גם חומש ואורי. רגע, זה אור חיים עם חומש? לא, זה בלי. אה, זה בלי חומש, אוקיי. טוב. יש ברמב״ם בהלכות עובס אטומה פרק בייס הלכה י'. שכוח. אומר הרמב״ם, פרק בייס הלכה י' מעובס אטומה, בסדר טהרו. שחיטס נוכרי, אומר הרמב״ם, נווה לו, ומתמו במסו, ואפילו ישראל עומד על גבו. אם גוי שוחט בהמה, כדת וכדין, שחיטה כשרה, זה נווה לו, וזה מתמה במסו ומגו. אפילו אם ישראל עומד על גבו ושוחט בסכין יופה, בדקו את הסכין, שחיטו כראוי. איך עוד הנוכרי ואיך עוד הקוטי, אוי גר טוישוב, מה זה גר טוישוב? שקיבל עליו רק זיים מצווס, אבל הוא אוכל נבלס וטרפס. שחיטוסו נווה לו. אומר הרמב״ם, וקרוב בעיניי שאף זה מדברי סופרים, שהרי תומס אבי דזורה ותומס תקרויבתו, של אבי דזורי מדבריהם כמו שהסבר. דהיינו הרמב״ם מחדש פה, דעת הרמב״ם, שאם גוי שוחט בהמה כדת וכדין, שחיטה כראוי, בסכין יפה, וישראל עומד על גביו, זה נווה לסטרפס. אבל זה לא מתמה מן התוירו. מן התוירו שחיטתו הועילה להוציא מדי נווה לסטרפו, זה רק מתמה מדרבונון. כי הוא כותב, שהרי תומס אבי דזורי ותומס תקרויבס אבי דזורי מדבריהם כמו שהסבר. ובגלל אבי דזורי נתרחקו הגויים ונסרו שחיטוסון. זה דעס הרמב״ם שתכף נראה בלכו שחיטה. שם המקור. הרמב״ם כותב שלמה גוי שחיטתו נבלה, הרי הוא שחט כדת וכדין, הוא שחט בסכין יפה, הוא שחט ישראל עומד על גבו, כי יש להם עניין עם אבי דזורי, ובגלל אבי דזורי נשרחקו ונאסרה שחיטתם. ואם תאמר, שואל הרמב״ם, זה לא רגיל ברמב״ם, אבל הוא כותב, ואם תאמר והלא היא אסורה באכילה דין תורה, הרי מן התוירו זה אסור באכילו, זה כמו נבילה, אז אם נבילה מהתוירו, אז מה פתאום זה לא יתאמה מן התוירו? לא כל האסור באכילו מתאמה, אומר הרמב״ם, זה, לא, זה שתי דינים. שהרי הטריפו אסורו וטהוירו. אם אחד שוחט בהמה טריפה, זה אסור באכילה כי זה טריף, השחיטה לא הועילה. אבל השחיטה הועילה להוציא מדי נווה לו, זה לא מטמא. אז רואים שטומאה ואיסור אכילה זה שתי דינים, שתי דברים. ואי אפשר לחייב קורס על טומא זו, על ביאס מקדוש ואכילס קדושוב, אלו בראיו ברורו. זה מסיים הרמב"ם תהלכה. אומר הרמב״ם, אם אחד ייכנס, שחד, זהו, ונגע בבהמה שהגוי שחד, ונכנס לבית המקדש, או שאכל קודשים, הוא לא חייב קורס, כי הוא לא תמה מן התוירו, זה רק תומא דרבנן. זה דעת הרמב״ם. עובס אטומה, פרק בייס, הלכה י'. שמעתם? אם תביא ראיה ברורה, אז בבקשה, אבל כל מה שאין לך ראיה ברורה, זה נשאר תמה מדרבנן. ככה סובר הרמב״ם. זה ברור לו, הוא אומר, לפני זה, כל הדין הזה, דגנצה דין,
הדוסי אוסו באכיל את דוסו וגינר, אבל הייתי זור את דגזח. איזו הספנות? נהי, בלתי מזה, בלתי מזה, תרם נראה. והיות ותומס הבית אזור אז רק מדי רבונו, אז לכן הועילה שחיטתו להוציא מידי נבילה. זה דעס הרמב״ם פה. אומר על זה הרייבד, חולק עליו, אומר אברום, זוהי אחת מסברותיו, ואין בכולם פחותה מזו. שר ולושן, כי הם כבהימויס. הגויים זה כמו בהימס. וזה הגויים, עמד דומה לחמור. ואין מטעמים ואין מטעמים, עמד דומה לחמורן. גויים כמר מדלי. ואת כולם יסו רוח. והחוישב אויסום לכלום, אוסף רוח בחופנוב. שאפילו הם, כאילו הרייבד רוצה להגיד, הם פחות מכלום, הם ולא כלום. כי כלום זה גם משהו. אז מי שחושב אותם לכלום, אוסף רוח בחופנוב. מה מתכוון הרייבד? הרייבד מתכוון, אם זה אסור, זה כמו בהימה, אז אין פה שחיטה, אז אם זה אין שחיטה. אז זה גורניש, אז זה נווה, נגמור, זה לא עושה מטרה. בא הכסף משנה על המקום פה ואומר ככה, תשמעו. ובגלל אבי דזור נשרחקו הגויים ונסרה שחיטוס, זה לא שנה רמב״ם. אומר על זה, הרייבד כוסף זו אחד מסברוי סוף, ואין בכולם פחותו מזו, כי הם כבהימויס ואין מטעמים ואין מטעמים, עם אדם אל החמור, הם גויים כמר מדלי, כלא שנה פוסוק, ואת כולם יישא רוח, והחוי שבוי סוף לכלום, אסף רוח בחופנוב עד כאן לשונו. הוא מצטט לשון הרייבד מילה במילה. הוא אומר על זה הכסף משנה, ואני שמעתי ולא אבין מה שכוסף. אני לא מבין את הרייבד. ואין מטעמים ואין מטעמים, דעתו ענן. מטעמים בתומס הגויים וטהרוסו מסכינן, שיטעון עליו כן. מה רוצה הרייבד? מדברים פה בתומה של גוי? מי מדבר מתומה וטהרה של גוי? וכן מה שכוסף כי הם כבהימויס, מה העניין זה לשחיטוסוי? תהם מטעמו במסו, דאף שדה שחיטה סקוף. נמי לא יתטעמה במסו. אפילו אם קוף ישחוט, כדת וכדין, אם אלפו קוף. הוא יודע לשחוט ושחט, כדעסו כדין, ויש ישראל לא מדלגה בו. כיוון זה שם שחוט תעלהו. ושוב, אין כאן מי שיחשיב או יסום לכלום. אבל אי קשה על דברי רבינו, אבל אם כן קשה על הרמב״ם, קשה לי משהו אחר. מה קשה? הוא אומר שזו מניין לא היא שקרי איסו שחיטוסו מדכתי וזובחתו נפקה. ואף שחיט הסקוף. ממיקרו זה נסרו, כמו שאומרו בתוספתו, ריש חולין. וזובחתו ואוכלתו, ולא ישזובח הגוי, ולא ישזובח הקוף. יש תוספתה, בפרק א' מחולין, שאומרת, כתוב בתורה, וזבחת ואכלת. וזבחת, אתה אדם, ולא גוי. גוי הוא לא בר זביחה. וזבחת ולא קוף. אז אין פה זובח. אז זה כמו מייסו. אז זה ודאי מתמם מן התוירו. מה הרמב״ם כותב? שהתאומה היא רק מדרבונו, מצד אבית אזורי. מה נוגע אבית אזורי לפה? יש תוספת מפורשת שאומרת שהוא לא בר זביחה. שהוא לא בר זביחה. מה? מה זה מעניין? מה זה עוזר? זה לא עוזר כלום. זה גוי ששוחט. הוא לא בר... מי עשה את המייס הזביחה? הגוי. אז זה לא עוזר. כך כתוב. ואין זה עניין לאבית אזורי. אין זה עניין לאבית אזורי. רק רגע. ומזה יימשך תאומתה. וכל שאינו זבוחו על ידי ישראל, אם לא יהודי שחט, הרי כמייסו, ולא ישחיתו, ונבי אלוהי. ואפשר שמפני שירגיש רבנו בזה, אולי בגלל שהרמב"ם מרגיש בטענה שלי שיש תוספתא שאומרת שהוא לא בר זביחה, אז אם הוא לא בר זביחה, אז זה כן נוכל לתמות מן התוירו, כי זה כמו מייסו, זה כמו נבי אלוהי. אומר על זה כזה משנה, כוסה, ואי אפשר לחייב קורס על תומזו, על ביאס מיקדוש ואכילס קודושוב, כלא ימור לחייבו עליהם קורבון, אלא בריו ברורו. כלא ימור שאף על פי שיש לטעון עליו כמו שכתבתי, שמה, שהוא לא בר זביחה, יש תוספתא, מכל מקום, כיוון שיש לא ימור דלא ינסרו, אלא בגלל אבית אזורי, היות ויש עוד סברה לומר, שאסור מצד אבית אזורי, תכף נראה דעס הרמב״ם בזה, אי אפשר לחייב הקורבן על תומס זו על ביאס מיקדוש כדין החייב קורס על ביאס מיקדוש בתומס שהוא ודאי מן התוירו. והיויסר קורב בעיניי
בעיני רבינו שהוא מדברי סופרים. מה? התומעה. התומעה של מסה ומגו היא תומעת דרבנן, כי מן התוירו שחיטת הגוי הועילה להוציא מדי נבילו בתומו, ומשום ליטו דוד זורה, או, ולטעמי אוזי, לרמב״ם הולך לשיטוסוי, איזה רמב״ם, שקוסה בפרק ד' מלחושחיטה, הלוך י' ד' והלוך י' בייס, נוכרי ששוחד שחיטוסי נבילו, אומר הרמב״ם, ולא יקה, על החילוסו, אם ישראל אוכל משחיטת גוי, הוא חייב מלכס, כי מן התוירו אכל נבילו, מן התוירו, שנאמר, אומר הרמב״ם, מאיפה לוקחים את זה? וקרא לך ואכלת מזבחוי, וגדר גודל גודרו בדובר, זה לא שנה רמב״ם הלוך יודבי שם, תרם נראה, שאפילו גוי שאינו עובד עבוד אזורי, שחיטוסי נבילו, אפילו אם הוא לא עובד עבוד אזורי, כי זה גדר של עבוד אזורי, ולפי דעתו זל, מה שאמרו בתוספתה, דבזובחתו ואוכלתו ולא איש זובח הגוי ולא איש זובח הקוף, אסמכת בעל מהי. עד פה לא שנה כסף משנה, אז אני מסביר. הכסף משנה אומר, יש עוד רמב״ם, בהלכו שחיטה. פרק ד' הלוכו י' א' וי' בייס. בואו נראה את הרמב״ם בלושן בפנים. הלכו שחיטה, פרק ד' הלוכו י' א' וי' בייס. כן, נוכרי ששוחט, אף על פי ששוחט בפני ישראל, גם פה מוסיף הרמב״ם, בפני ישראל למדלגבוב, בסקין יופה, ואפילו היה קטן, שחיטתו נבלה, אפילו גוי קטן שחט, שחיטתו נבלה, ולא יקיע לחילוסו מן התוירו, שנאמר וקורא לכו ואוכלתו מזבחוי, מאחר שיזיר שמה יאכל מזבחוי, שהתורה אומרת, למה גוי לא טוב לשחוט? כי הוא יקרא לך ותאכל מזבחוי. אז מזה רואים, אתה למד שזבחו אסור, ואינו דוימה לישראל שאינו יודע הלכו שחיטה. זה לא דומה ליהודי שהוא יהודי, אבל הוא לא יודע הלכו שחיטה. הוא מוסיף הרמב"ם בהלכה י' בייס, וגדר גודל גודרו בדובור, שאפילו גוי שאינו עבד עבד אזורי, שחיטו זה נבלה. אז פה יש לנו כסף משנה, שאומר שזה דעת הרמב"ם, שמה? שהשחיטה, הפשטנו ככה, באמס תוספות במסכת חולין, בדף ג' עמוד בייס. רגע, זאת אומרת, אז השחיטה, זה נבילה מהתורה וכתומה מדרבנן? נכון, נכון. איסור האכילה הוא מן התורה, ואיסור התומעה הוא מדרבנן. עכשיו, תשמע טוב. הכסף משנה הביא אבל תוספתה, שבתוספתה כתוב וזובחתו ואוכלתו. אומרת התוספתה בלא חולק, ולא שיהיה גוי זובח, ולא שיהיה קוף זובח. דהיינו שהתוספתה סוברת שהוא לא בר זביחה. אז מבין הכסף משנה שלפי התוספתה הזאת הוא לא בר זביחה, זה כמו מייסו, אז ודאי שהתומה מן התוירו. מסיים הכסף משנה, מסתום הרמב״ם למד בתוספתא שזה רק אסמכתא בעלמא, זה לא מן התוירו. עיקר הטעם, כמו שהרמב״ם מפרש בהלכו שחיטה, מצד עבד אזורי. והיות וטומאת עבד אזורי רק מדרבנן, אז הוא בעצם כן בר זביחו. הרמב״ם ילמד שגוי הוא בר זביחו. אם הוא יודע הלכו שחיטה וישראל עמד על הגבו ובדקו את הסכין, הוא נקרא בר זביחו. אבל אסור לך לאכול, כיוון שמה? קורא לך ואכלתו מזבחוי, מזה שהתורה אומרת, אל תאכל ממנו עד מסמן שאסרה את זביחתו, אבל לגבי תומה הוא הוציא את זה מדי נבלה. תוספות בחולין, בדף ג' עמוד בייס, דיברה מסכל כסובר, כתוב בתוספות, תוספות חולין, וגם הראש פה על המקום, בדף ג' עמוד בייס, אומרים ממש לא שנת תוספס, אני קורא, קוטים גרי עריות הן, דיינו הגירות לא שווה כלום, זה לא גרי אמס, גרי עריות, ושחיטתם פסולה כמו של עובדי כוכבים. אומרת הזאת, מאיפה יודעים את זה? מבזובחתו מה שאתה זובח, אתה אויכל. כלומר, אותו שהוא בר זביחו, לאפוקי עובד כוכבים ואויכל נבלס לאחיז, שהוא לא בר זביחו. וזה דעס הטייסווס ודעס הראש,
שהוא לא בר זוויחה, אז אם הוא לא בר זוויחה, אז הטומאה היא מדאורייתא. אז בעצם יש לנו פה מחלוקת ראשונים בין הרמב״ם והתוספות וכו' וכו'. יש בשולחן ערוך אור החיים, בסימן קנ"ט, הלכות נטילת ידיים, כתוב במחבר ככה, קנ"ט, סעיף י"ב, קנ"ט, סעיף י"ב, רק שנייה, פה זה. כתוב במחבר, אם הקוף נותן מים לידיים, אם קוף נותן לי ידיים, אומר המחבר, יש פוסלים ויש מכשירים, ונירו דבריהם שמכשירים, המחבר סובר כמו האחרונים. מוסיף הרמ"א, מכל מקום יש להחמר. בא מוגן אברום פה, ספקות מחוב ד' על הרמ"א, שהרמ"א אומר, יש להחמר, אתם שומעים? יש להחמר אם קוף נותן לי ידיים לסעודה. אומר המוגן אברום, הוא בדעבד כושר, כיוון שהמחבר מסכים עם השיטה האחרונה, אז בדעבד אפשר להכשיר. שואל המוגן אברום, מה זה למה לא? אין פה מעשה של נטילו, חכה, ואף על גב דה ביורדיה, שמע המוגן אברום, רק רגע, חכה. שואל המוגן אברום, ואף על גב דה ביורדיה, סויף סימן בייז, פסל שחיטת קוף, אז למה פה קוף כשר? שם פסול שחיטת קוף, כמו גוי. שני הוסום דשחיתא דאורייתא, ואז לינא לחומרא, עין סעיף חס, וסימן קוף סמך דלת, וקוף סמך, זה המוגן אברום. בא מחציס השקל פה, ספקות מחוב דלת, ואומר ככה. אמר המוגן אברום, אמר, אי קוף בשחיתא פסול, כי שם זה דאורייתא. אומר המחצה שקל, רוצו לא אמר, גוף דין שחיתא דאורייתא. מה זה שחיתא דאורייתא? עצם הדובר לאכול דבר שהוא לא זבוח, זה מן הטוירו, זה נברס ודרייפס, אם אתה אוכל בלתי שחוט, בלתי שחוט. אבל אם אתה אוכל בלינטס ידיים, זה רק דרבונון. אז לא, זה רק גזיר של טרומו, ידיים אסקוני אסם. כל העניין של נטילת ידיים זה לא דאורייתא, זה דרבונון. זה גזרו מצד טרומו, סרח טרומו. אומר המגן אברום, אבל שחיתא סקוף. תשמעו טוב, שחיתא סקוף, כתב הכסף משנה בפרק בייס מלכוס אובס אטומי הלכו יוד, מה שאני קראתי הרגע, הכסף משנה, דאינו אילו מדרבונון, דאינו אילו דרבונון. שחיתא סקוף זה רק דרבונון, עין שום ביורדיה באחרוני מה שכוסבנו אולו, ככה אומר המחצה שקל. חכה רגע, קודם זה אומר המחצה שקל פה, נכון? יש רמב״ם בהלכות שחיתא, פרק בייס הלכה י"ד, כתוב ברמב״ם ככה, פרק בייס הלכה י"ד, כתוב ברמב״ם רק שנייה. מה זה פה? שייך אלה שם ההורים? אלף, זה מצד הרמבר, או, פרק בייס הלכה י' בייס, סליחה, פרק בייס הלכה י' בייס. אני כן, אבל עכשיו אני אומר רמב״ם פרק בייס הלכה י' בייס.
לפיכוך, חרש או שויטה או קוטן או שיקור שנסבל בלו דאטוי, ומי שאחזתו רוח רעה ששוחטו ואחריהם רואי מויסום שהשחיתו כתיקנו, הרי זו קשיירו. אבל סכין שנופלו ושוחטו, אף על פי ששוחטו כדרכו, הרי זה פסולו, שנאמר וזובחתו עד שיהיה הזויבח אודום, ואף על פי שאינו מסכוון לשחיתה. איך המחצר שקל יכול להגיד בהלכות נטילת ידיים שהכסף משנה כתב ששחית הסכויב זה רק מדרבנן? זה לא נכון. כסף משנה לא אמר את זה. כסף משנה שאל על הרייבד מה יכול להיות ששחית הסכויב יהיה גם טוב. איך על הרמב״ם הוא שאל שהוא לא מבין, זה לא בר זביחה. אבל איפה כתוב? הוא לא יכול להגיד דברים כאלה. יש רמב״ם מפורש שאם סכין נופלת ולא, אז כתוב לא שנה רמב״ם שמעתם? אבל סכין שנופלו ושוחתו אף על פי ששוחתו כדרכו. שחת כדרכו. הרי זו פסולו, למה? שנאמר וזובחתו עד שיהיה הזויבח אודום. צריכים שיהיה אודום. אז דרך אגב, אנחנו אמרנו שדעת הרמב״ם שגוי נקרא בר זביחה. תוספות והראש והתוספתא לומדים שהוא לא בר זביחה. אז כמו קוף, ולכן זה מטמא מדאורייתא. הרייבד גם כן. חכה, אני חייב להגיע לרייבד. קודם רמב״ם. הרמב״ם כותב מפורש, זה רק מדרבנן. אז הפשט שהרמב״ם לומד זה, כמו שהרמב״ם לומד שחיתה, פרק ד' הלכה י' א' י' בייז, שהרמב״ם כותב מפורש שהסיבה של שחיתס גוי לא טובה, כי כל אחד לא מזיב חוי. אז אם כן, הדברים ברורים, שזה רק מצד מה? מצד שהוא כן בר זביחה, רק שחיתו שנבא לו, כי זה שחיתס אבוי דזור. היות והתומה של אבוי דזור זה רק דרבנן, אז לכן זה מוציא מדי נבא לו. אבל לומר, אני אומר הערה, לומר מה שהמחצה שייקל אומר, שיש כסף משנה. אני לא יודע איפה הוא מצא את זה, ששחית הסקוף זה דרבנן, זה לא יכול להיות, בפרט לא בדעס הרמב״ם, כי מבזובחתו לומד הרמב״ם שצריך שיהיה אודום, הסקוף זה לא אודום, נקודה. אין מה לדבר, זה כמו נוף לא סאקים. איי גוי, גוי זה כן בר זביחה, זה דעס הרמב״ם. לא כדעס הטייספס, ולא יקדעס הראש, ולא יקדעס התוספתא, ותכף נראה איך זה תלוי במחלוקת. לא הבנתי, אבל אמרנו לגבי אכילה זה לא נכון. לגבי אכילה זה אסור מצד שזה ליסה דאבי דזורה. כי כתוב בתורה וקרא לך ואכלת מזבחו. אומר הרמב״ם הלכות שחיתה, מזה שהתורה אסרה לך שימה הוא יקרא לך ואכלת מזבחו, הסימן שהזבח נאסר באכילה. והרמב״ם מחלק בין הלכות אכילה לאכילה לעניין טומאה. והתוספתא והראש והתוספות חולקים. מה המחלוקת היסודית? האם גוי נקרא בר זביחה? תוספות אומרים הוא לא בר זביחה, כמו קוף. אז אם הוא לא בר זביחה, זה כמו מייסו. אם זה כמו מייסו, אז זה תמי מדאורייתא. הרמב"ם לומד שגוי הוא כן בר זביחה. מה שאסרו זה מצד ליסא דאבי דזורא. היות וטומאת אבוי דזורא זה רק דרבנן, אז לכן מועילה השחיטה של גוי להויצי מדי נבלו. זה דעת הרמב״ם. עכשיו בא כסף משנה, המחצה שקל, מלכות נטילות ידיים, ואומר שהכסף משנה אומר ששחיטת קופס הוא רק מדרבנן. אני אומר בדעת הרמב״ם, א' אין כסף כסף משנה, וב' ברמב״ם אי אפשר לומר את זה. כי הרמב״ם אומר פורד בפרק בייס, אנחנו יודעים בייס, שאם נפלה הסכין, כתוב וזובחת, אומר הרמב״ם, עד שיהיה אודום הזובח, וקוף זה לא אודום, נקודה. גוי כן, הרי ידוע בתוספות ביבמות ובגיטים דוד, ודאי, אבל הו אודום, הו אודום כולל גם גוי. חכה, אמרתי אני אגיע לרייבד, אני אגיע. כן, עכשיו יש תוספתא, יש תוספתא בחולין פרק א', אוי ביי. יהודי ששחט בשבת זה לא כמו גוי? יהודי ששחט בשבת כתוב במשנה בחולין י' ד' עמוד א', השוחט בשבת וביום הכיפורים, אף על פי שמתחייב בנפשו, שחיטתו כשרה! משנה בחולין י' ד'. למה גוי לא קשה? כי גוי כי יש לטא דאבי דזורא. וביהודי אין אבי דזורא, יש חילול שבת שזה נחשב לאבי דזורא, בהגודה, ובחומרס, אבל לא בהלוכה, נקודה. זה משנה בחולין י' ד', רק יש שאלה יהודיה של המערית, המערית שואל, כל מה דאמר רחמנה לא תעביד, יעביד לו מענה, אז למה זה מענה? הרי אסור לשחוט בשבת, אז נגיד שהשחיטה לא חלה,
כי עוד הוא שחט בשבת, אז זה שר המלך בלכות גירושין, פרק ג' הלוך היוטס, שמביא כמה תירוצים. אחד התירוצים הקלאסיים, כידוע, שמתי אומרים לו מהנה, אם על ידי שאני אומר לו מהנה, האיסור מתוקן. אבל אם אני אגיד פה שהשחיטה לא מועילה, אז מה זה נקרא? נחירה. נחירה בשבת גם חייבים קורס ורסקילה. אז לא תיקנתי את האיסור. אז איפה שאני, אם אני אומר לו מהנה, ועל ידי זה מתוקן האיסור, אז אני אומר לו מהנה, אבל פה על ידי לו מהנה, אז זה לא שחיטה. אז מה זה כן? נחירה. נחירה בשבת זה גם איסור חייב חייסקילה, אם הוא עושה את זה במזל ועשרוי. כי הוא מוציא נשמה, נטילת נשמה. אז שם לא אומרים לו מהנה. זה אחד התירוצים. ויש רב כיבי עגר, קוף חופטס וקוף עין דלת. זה סוגיה של יום מהנה, זה ידוע מפורסם. אפשר המלך לוס גירושים, פרק ג' הלוך היוטס. בלכוס גירושים, לא לשכוח. אחד יחפש אותו, אני לא יודע, בלכוס שחיתה. אז עכשיו ככה, תשמעו אותו מה שאני אומר. התוספתה אומרת, יש תוספתה שאומרת, שאם ישראל וגוי שחטו בהמה ביחד, בסכין אחד, ישראל וגוי שחטו בהמה ביחד, אז כתוב ב... מה זה ביחד? ביחד, אחזו סכין ושחטו. כן, מה יש? אומרת, אתה תוסף תקשירו, זה כושר. אז בא על זה... והרמב״ם לא מזכיר את התוספת הזאת. אז יש על זה רב המגיד. רב המגיד נמצא בפרק ד' הלוכו י' ג' מלכו שחיתה. פרק ד' הלוכו י' ג' מהלכו שחיתה. אני קורא לכם את הרב המגיד. ובתוספתה, בלישנה דדאי ונקטלה, אבל לכתחילה, ומה שכוסוב באויסו תוספתה, אומר הרב המגיד, ישראל וגוי שאויו שוחטים ואוחזים בסכין, איך עוד? אפילו אחד מלמטו ואחד מלמעלו, הסכין ארוך. הוא אוחז למעלה את הסכין והוא אוחז למטה למשל. שחיתו סון קשירו. והרמב״ם לא מזכיר את זה, למה לא... בלוי חוילק, אומר הרב המגיד, אינו הלוכו. התוספת הזאת היא לא להלוכה. למה? דפליגי המתניסין דידון. כי התוספת הזאת היא חולקת על משנה בחולין דף מם. מה כתוב בחולין דף מם? שניים אוחזים בסכין. ושוחטים, אחד לשם אחד מכל אלו, דיינו שם אבידזורה, שם הורמונה, לשם האלוהים שלהם, ואחד לשם דובר כושר, שחיתוסום פסולו, זה משנה בחולין דף מם, וגוי סתם מחשבתו לאבידזורה, היות וסתם, לכן הרמב״ם לא הזכיר את התוספתה, זה פלא פלא עם הרב המגיד, אני כבר הזכרתי כמה וכמים בשיעורים שלי, שוב ישרד בז בשלושה מקומות שכותב אני סומך על הרב המגיד בדעס רבינו יויסר מהטור ככה כותב הרד בז כמה תשובות עכשיו לא זוכר את תוף קוף צדיקה ופייחס אני סומך על הרב המגיד בביור דעס רבינו יויסר מרבינו הטור ופה יש לי צורך עיון גודל מועד על הרב המגיד הזה שרב המגיד אומר למה הרמב״ם לא הזכיר את התוספתה וזה לא נגד, זה נגד ההלוכה. למה זה נגד ההלוכה? כי יש משנה בחולין דף מם שאומרת ששניים שוחזים בסכין, גוי ויהודי, ואחד שחושב לשם אבידזורי ואחד לשם דוד. אז היות וסתם מחשב אז גוי זה לאבידזורי, אז כתוב במשנה פסולה, אז התוספתה שלא הקיע משנה. לכן הרמב״ם לא הזכיר. יש לכם משנה בפרק בייס מלכו שחיתה, יש לכם משנה בפרק בייס הלוכה חוב בייס. תשמעו, פרק בייס, הלוך רחוב בייס. אומר עליכם משנה ככה. ברמב״ם כתוב, בהלוך רחוב בייס, פרק בייס, הלוך רחוב בייס. ישראל ששוחט לנוכרי, יהודי ששחט לגוי, אף על פי שהנוכרי מסכם ולכל מה שירצה, שחיתו עושה קשירו. כי יהודי, מה שהגוי חושב בזמן השחית של ישראל לא מעניין אותי. שאין חוישים אלו למחשבס הזויבח, לא למחשבס בלה בהימו. מה מעניינתי שבלה בהימה הגוי חושב לשם אבידזורי, אבל ישראל הוא עוש אחד, הזויבח היה בסדר. לפי חוך, נוכרי ששוחט לישראל, אם גוי שוחט לישראל, אבל אפילו היה קטן שחיתו של נבילה כמו שהסבר. זה הרמב״ם בלכו שחיתה, אמרנו פרק ב' ד' הלוך י' ד' בייס,
שהוא סובר שהוא בר סביכה, אבל זה מוציא מדי נבלה. בעל זה הלחמישנה ואומר, לפיכך, לכוירו משמו. שמו לחמישנה, לכוירו משמו. דאחי כי הוא אמר, דבנוכי נבלו, דאזנים אתה מחשבתו שילה ודזורה. כמו שהרב המגיד אמר בפרק ד' שקראתי לכם, שלכן הוא לא אמר את התוספתה. שמו תראה לחמישנה. ואי אפשר לא ימרקן, אומר עליכם משנה. וכן יזוג לזה, עם דס הרמה. למה? דרבינו פסק דלוי כרבלזר. דאומר סתם שחית הסנוכי לאבידזורי. אתה מקודם שאלת, אם זה לאבידזורי, אז זה צריך להיות אסור בענועה. זה סובר רבלזר בחול אינדף י' ג' שסתם שחית הסעקום לאבידזורי, ולכן זה אסור בענועה כמו תקרוי וסבידזורי, כמו תקרוב את עבודה זרה. חול אינד י' ג' הרמב״ם לא פוסק כי רב לזר אומר עליכם משנה. תשמע, תלדידי אסור בהנועה, לפי רב לזר זה אסור בהנועה, הווה, כי דאומו בפרק הכל שוחטין דף י' ג' דאח מתניסין דשחית הסנוכרי נבלו. מה שכתוב במשנה ששחית הסגוי זה נבלו, אסיה דלוי כי רב לזר, אבל לרבונון הטעם דנבלו. איי, לפי רבונון, למה שחית הסעקום זה נבלו? אם זה לא סתם מחשוב אליו ונזורי? אבל דאומר קרו, וקור לחו ואוכלתו מזבחוי, הלומדתו שזבחו עושו כדי כוסב רבנו פרק ד' הלוך הוא י' כמו שהרמב"ם כותב, פרק ד' זה הסיבה. עכשיו ככה רבו ישי, אז אי אפשר לומר שלמה הרמב"ם לא מעתיק את התוספת, אתם שומעים? שישראל וגוי ששחטו ביחד לא כשר, כתוב בתוספת כשר. הרמב"ם לא מסיק את זה, הסימן שלו זה לא כשר. למה? אמר הרב המגיד, בגלל שסתם מחשב זה לאבידזורי. הרמב"ם לא פוסק ככה. הרמב"ם פוסק כמו רבונון, שסתם מחשב הסעקום זה לא לאבידזורי. איי, למה אסור? כי התורה אמרה, וכל חוב אחד גם מזיבחוי. מזה שהתורה אומרת, אני לא רוצה שיקרא לך. סימן ששחטו אסורה. והראיה, שהרמב"ם אומר מפורש שלגבי תומס נבלו זה רק דרבונון, שהשחיטה מועילה להוציא מדי נבלו כי הוא כן בר סביכה. אז זה קשה מאוד הרב המגיד, רק שנייה, אז צריך להבין למה הרמב"ם לא מזכיר את התוספתא. מה הבעיה? אז הוא חולק על המשנה, מה קרה? יש גמרות אחרות, הסוגיה, מחלוקת סוגיות, זה עוד לא נבהר מהמשנה. אבל למה הוא לא מזכיר את התוספת? הרב המגיד אמר למה? כי הוא סובר שסתם מחשבת עבידי זורה, זה עוזר. אומר עליכם משנה, זה צריך אסור בענועה. אין רמב״ם שאומר שאסור בענועה עם גוי שוחט. עד הרבה. ברמב״ם כתוב שאפילו מתומס נבלת זה מוציא. אז ודאי שזה לא אסור בענועה. אז מה כתב? אז מה? אומר עליכם, יש לכם משנה מפורש, פרק בייס, הלוך רחוב בייס. יש שח ביורדיה. בהלכו שחיתה, סימן בי ספקות מלמד, שמעו טוב, שח, סימן בי ספקות מלמד, מה כתוב? במחבר, רק שנייה, נראה את המחבר מקודם, הנה, יש מחבר, סימן בייס, ביורדיה, סעיף י' א', הויו ישראל ופוסול, פוסול משמע גם גוי, אוכזים בסקים ושוחטים, פסולו, זה נגד התוספת. התוספת כתוב זה כושר, המחבר פוסק שלא יקרא התוספת. הרמב״ם שלא מזכיר את התוספת, מסתום גם סובר ככה, אבל צריכים לדעת למה. אומר המחבר, ואין צורך לא אמר עם כל איכות סכינו ביודוי. אחר כך מוסיף הרמו על זה, שחית עסקו פסולה. אומר השח, באור זרוע, בלכו שחיתה, שח בספקות נלמד. באור זרוע, בלכו שחיתה, סימן שם פי זין, והגויר יש פרק אחד, חולין, מכשירין. הם כותבים שזה כן כושר, נגד המחבר. אור זרוע, מכשיר, אם גוי וישראל אחזו בסקים ושחטו. שמעו טוב. וגם הגויס אשרי, על הראש, בריש פרקמא דחולין, סימן בייס, גם מכשירים. וכן הוא בתוספתא, אומר השח. זה התוספתא שהרב המגיד הזכיר, למה הרמב"ם לא מזכיר אותה, והוא טעם מצד מחשבת עבידי זורה, אבל זה לא מתאים לרמב"ם לפי הלחם משנה. אז התוספתא מכשירה. וכן פסק מרשל, אומר השח. שם סימן זין. וכוסף דלוידמי דלקמון סימני בשניים שאוכזים בסכין
ואיך עוד שייכת לשם דובר פוסול שפוסול? דאוסו מחשבס השייכת פוסלו, אבל אחא בסתם אקום או מומור דלא אוסור, אלא משום דלאו בני שחיתו נינו. אם כן, כשיש איך עוד בר שחיתה, זו לא עושה דיו בזה. תשמעו שח אדיר, תשמעו טוב, מה כתוב בשח פה? יש מרשל, ויש תוספתה, שאם גוי ויהודי אוחזים בסכים ושוחטים, זה קשר. מרשל פוסק מה תוספתה, אבל זה רואה פה, אם הוא תוספתה. אומר השח, מה הפשט? הכתוב הרי, שניים אוחזים בסכין, המשנה בחולין דף מן, ואיך עוד חושב לשם אחד הפסולים, ואיך עוד חושב לשם, אז כתוב זה פוסול. אז חולקים על המשנה, מה שאלת לכאורה, אז הוא אומר, חילוק אדיר יש. שם הוא אומר מפורש, אני שוחט לשם הרגריזים, אני שוחט לשם אבידזורי. אבל פה מדברים לסתם גוי. סתם מחשבס גוי זה לא לאבידזורי, כמו שראינו בלחם משנה. אז מה יוצא? למה באמת הגוי פסול? אומר השח, דלאו בני שחיתו נינו, הוא לא בר זביכה. כי איזה דזמי? זה הטייספס והראש והתוספתה, שמו טוב. אז התוספתה לשיטוסו, תשמעו את דובר מוסק מדבש, התוספתה לשיטתה שסוברת ששחיטת גוי לא טובה, למה? כי הוא לא בר זביכה. ולכן מצד אחד זה מתמא מדאורייתא במס ומגו, כי זה לא מוציא כלום, לא ישלו כדעת הרמב״ם. היא סוברת שאם גוי ויהודי שחטו ביחד, זה כשר, למה? כי דל מאחה הגוי הוא כמו אפס, הוא לא בר זביכה. אז הבהמה נשחטה רק על ידי יהודי, כאילו הוא לא קיים, הוא לא מפריע, הוא לא מפריע, הוא לא פה, הוא לא בר זביכה, זה אוויר. עוד פעם, שח. רגע, דאוסו מחשב, בדף מם, למה זה מפריע לי? כי הגוי אומר, אני שוחט לשם אחד מעבד יזורת. איזום בפרש, יחשך לשם עבד יזורת. ולזוקניש? או בעד בזוקניש, היא סתם מחשבת, לא לעבד יזורת, זה היינו בלחם משנה. אומר השח, אבל אחא בסתם עקום, אוי מומור, דלוי אוסור, אלא משום, למה זה אסור? דלאו בני שחיתו נינו, אם כן כשיש איכות בר שחיתה, זו לא סוי, דיו בזה! מספיק, זה ישחוי לבד! וכושר, וכן כוסה בבח, וכן נראה מדברי הרמב״ם! תשמע את השח, וכן נראה מדברי הרמב״ם, שכוסה אבדין דבייס אוכזים בסגים בפרק בייס, ולא אימתין לכוס ועד אחר סוף כל הפסולים בשחיתו של פרק דן אין שום ודוק, מכל מקום הבח חשש להחמיר. עכשיו אני אומר ככה, רגע, אני רוצה לגמור, רק דקה, תן לי רק להסביר. אז אני אומר לדעת הרמב״ם שהוא כן בר זביכה, אז צריכים להתחשב בשחיטה שלו, כי הרי השחיטה שלו מוציאה מדי נבי לו. לכן הרמב״ם לא הזכיר את התוספתה להכשיר, כי השחיטה שלו משחקת. אבל מצד שני, וקורא לכל אכלתו מזבחוי, הרי מי שיוכל מזבחוי הוא לוקה לאכילו עשוי. אין החינמי מלגבי תומו, זה רק דרבונון. זה מוציא מדי נבי לה, אבל מדברים לגבי איסור אכילה. אומר הרמב״ם, זה פסול, למה? לא מצד, השח טוען, למה הם מכשירים התוספתה? כי התוספתה הולכת לשיטוסה גם כן. זה השח לא מזכיר, אבל זה. מה כתוב בתוספתה? מה שהזכירו בהתחלה, שלמה גוי הוא לא בר זביכה? כי הוא לא בר זביכה. כמו הראש, כמו הטייספס, בדף ג'. אז אם הוא לא בר זביכה, אז כשהוא שוחט פה, כאילו הוא לא קיים. אז מי שחט? רק הישראל, זה לא עושה, ודאיו בזה. אבל הרמב״ם לומד שהוא כן בר זביכה. והראיה שהזביכה של גוי מועילה להוציא מדי נבי לו מן התוירו. השחיטה הועילה, זה לא מתמא מן התוירו, זה רק מתמא מן רבונו לפי הרמב״ם. אז השחיטה כבר שיחקה פה. אז אם היא שיחקה פה, אז שניים ששוחטו, אז ודאי שלא טוב. מצד מה? לא מצד שהוא לא בר זביכה. הרמב״ם לשיטו זה מצד גוי לכל וחלתו מזבחוי. אז לגבי תומה זה רק דרבונו, אבל לגבי עצם הדבר לא הקים מן התוירו. אז אם, רגע, אז אם כך, מובן לי למה הרמב״ם לא הביא את התוספתה הזאת. כי התוספתה הזאת שמכשירה הולכת לשיטוסוי, שגוי הוא לא בר זביכה, אז הוא לא קיים פה. אז זה כאילו שנשחט רק על ידי ישראל. אבל הרמב״ם לא יכול להגיד שהוא לא קיים, כי הוא כן בר זביכה. כי הזביכה הועילה להוציא מדי נבי לו. אז לכן, אני אומר מפורש, לכן הרמב״ם לא הזכיר את התוספתה. מה אתה שואל עכשיו? לא היה גוי, הוא היה יכול לשרות, זאת אומרת, זה נקרא... ודאי, ודאי! מדובר בכל המקרים, מדובר גם כן שלא יכול אחד לעשור השניים. איפה כתוב? אתה אומר את זה, מה פתאום?
מה פתאום? אתה צריך... השניים שואו, זה מחלוקת ראשונים. אבל הוא לא צודק, כל העניין ששניים שעושו, רוב הראשונים סוברים זה רק בשבס. מה, בסויסו ולא שניים, אבל לא, יש רבי צריכל חונון, ברסורים על זה, סתכל. אני אתן לו מבחינת המציאות של... המציאות, יכל לשחוט לבד גם כן, מה קרה? תגיד לי, הרגע, אני קראתי לך שח. רק רגע, רבי סי, אתם חולקים על השח. מה אתם יודעים? אני קראתי לכם שח. השח אומר, היות והוא לא מזביחו, אז זו לא סוי, לא צריך אותו, ודי הוא בשוחת ישראל. אז הוא מתכוון שהיהודי יש אחת, מה הבעיה פה? כך אומר השח. אז אני אומר, בתוספת לשיטוס זה טוב. מצד אחד זה חומרו, הוא לא בר זביחו, אז זה מתמם מדי רייסה. מצד שני, כולו, שאם הוא שחט יחד עם יהודי, אז השחיטה כשרה, זה התוספת. אבל הרב לומד שהוא כן בר זביחה. והראיה שהזביחה הועילה להוציא מדי נבי לו. אז מה אסור? לא מצד שהוא לא בר זביחה, מצד מקורא לו בכלל לא מזביחוי. אם ככה, אז לכן שחיתו זה פסולו, כי כל אחד מזביחוי. אז לכן הרמב"ם לא מזכיר את התוספתא, אבל לא מצד מה שהרב המגיד אומר, מצד שסתם לעבוד אזורי, כי סתם לא לעבוד אזורי, זה לחם משנה. שמעתם? נפלא מועיד הדבור. אז רגע, אז הנה חינם, אם זה היה במציאות ש... אם לא, אז זה ברור, נו, אז זה עוד כתוב. אם זה לא היה, אבל מדובר פה שהוא יכול לבד לשחוט. עכשיו תשמעו עוד דבר. עצם המחלוקת, עכשיו נגיד לרייבד, היה מקום לומר, רבוי סי, תשמעו טוב, היה מקום לומר שהרייבד שלומד חולק על הרמב״ם ואומר הם כבהמויז והיא כמרמדלי ועכשיו בחופנף רוח. רק רגע, היה מקום לומר, תשמעו טוב מה שאני אומר, שהרייבד לומד כמו דאס הטייספס, כמו דאס הראש, שהוא לא בר זביחה. אז אם הוא לא בר זביחה, אז התומיים דורייסה כמו התוספתא. אבל זה לא נכון. זה לא נכון לומר ברייבד הדברים האלה. למה? כי יש רמב״ם, רק שנייה, כן. איפה השולחן אורך פה? אני צריך שולחן יותר גדול פה, בית שלו, כן. פה הכל מתגלגל. זה יורדיה. תראו, בטור אזוב כתוב, בטור אזוב בסימן בייס סעיף א', ממש הסעיף הראשון, כתוב כך, שחיטת נוכרי נבילה, אומר המחבר, סימן בייס, שחיטת נוכרי נבילה, שומעים? אפילו היה קטן ואפילו אינו עובד אלילים. מי אמר את זה? הרמב״ם, וגדר גודל גוד רובו שאפילו אין עובד עבד אזור איזה גם עושו. ככה הרמב״ם אמר, במחבר פוסק את זה. אומר על זה הטור אזוב פה, שחית הסנוכי נבילה, הרמב״ם פרק ד' אני חושב פירש הטעם, למה? שנאמר וקורא לכו וחלתו מזבחו, מאחר שהזיר שמה יאכל מזבחו, אתה למד שזבחו אסור. זה הרמב״ם. וכתב הראש, פרק א' סימן א', עבד אזור, ואין עם דבורים של טעם, הראש לא מסכים עם הרמב״ם, אמרנו, לא מצד עבד אזור אסרו, שאיזיר כשאיקרו איסו שלא יאכל ממה שזובח בתוך בייסו אל הטעם, תכתיב וזובחתו ואוכלתו איסו שהוא בר זביחו אכול מזבחוי. ונראה לכוירה נפקא מינה בין הטעמים לעניין ישראל שאינו מומר לאחיס ולא לתאובן, רק שלא חושש בזביחה, שלהרמב״ם אין איסור בזה כשאחרים רואים ששוחט שפיר. שלא הקפיד אותו אלא על זבח שזובח אחד מן העמים, זה בזה לא מענה אחר הם רואים, אבל הראש כל שינו בר זביחה, דיינו שינו חושש בלכות שחיטה, לא מענה, אפילו כשישראל לא מענה אחרים, אוקיי, ואיראן וכו' וכו'. אחרי הוא כותב ככה, תשמעו, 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 רק אל תרוץ, תשמעו טוב. הוא אומר ככה, ממשיך, ואפילו אחי מחשי במומר לאחיז בחרם רואים מויסו, אלא קורא דגמו מקרה בר זביחה, אבל כל מיני מצטב בזביחה, ונראה, דנפקמינה בין פירוש הרמב״ם לרי ולראש, איזה רי? זה הטייס בדף ג', דלה הרמב״ם אבגר תוישוב מוטו, כיוון שיוצו מכלל הועמים. אגב, זה כוסו והטור בשם הרמב״ם עושו בגר תוישוב, היינו מדרבונון, כמו שכוסו בסיוסף דגדר גודרו, אבל הראש ורי עושו בגר תוישוב אפילו מן התוירו. יש פה טור אזוב שאומר שגוי שלא עובד עבודה זרה, זה גר טוישוב, שהוא שומר על זין מצווס. גר טוישוב שומר על זין מצווס, הוא לא עובד עבודה זרה. כתוב ברמב״ם שגדר גודל גומרו,
אז הטור הזה אומר לרמב״ם זה רק מדי רבונו. כי הוא בר זוויחה בעצם גוי. אפילו גוי גמור הוא בר זוויחה. רק... והראיה שזה מוציא מדי נווה לו. אז זה שלא עובד עבד אזור זה רק זר עד הרבון. אבל לפי הראש הוא לא בר זוויחה, אז הוא טוטל, הוא לא בר זוויחה, הוא לא מחויב בזיר, הוא לא אוכז בשחית. אז מילה, זה עשו מן הטוירו. שמעתם? מה הבעיה? ודאי שלא, מה פתאום? תקראים לי, מראה בסנהדרין נ"ז. קידוש השם, דינים, עבר מן החי, נשחיתה. במי זה טלי? עבר מן החי נשקע מחלוקת ונשחיתה. זה הטייסס בחולין י"א, בית צחוף ג', מחלוקת רש"י בטייסס. בהימו, בחזקס, איסור ומדס, עד שיבוד עליך במן נשחתו. אז רש"י אומר, איסור עבר מן החי. שואל תוספות, עבר מן החי תלוי בשחיתה? במי זה טלי? אם הורגים את הבמה, גם אין עבר מן החי. אלא איסור אין זבוח. אבל לא עבר מן החי, ואין זבוח, אין דין בגוי. יש עבר מן החי בגוי, אבל לא אין זבוח. תשמעו, הרמב״ם פוסק בהלכות שחיטה, פרק ד' הלכה י"ב, שגוי שלא עובד עבוד זרה, קראתי לכם, גם אסרו את שחיטתו. יש טור אזוב שאומר זה רק בדרבנן. ומשהו בלשון הרמב״ם ככה, כי כתוב גדר גודרו, גודל גודרו. זה רבנן, זה לא מן דאורייתא. והרייבד לא אומר שם מילה. אז מה הסימן? שהרייבד מודה לרמב״ם שגוי הוא כן בר זוויחה. אם הרמב״ם היה לומד כמו הראש, אם הרייבד, רבו ישראל, אתם שומעים שאני אומר? עוד פעם, יש רייבד בהלכות עובס אטומה שחולק על הרמב״ם וסובר ששחיטת גוי נבלה גמורה ואפילו לגבי לטמות טומאת נבלה זה מן התוירו. זה הרייבד. היה מקום לומר שהרייבד עומד כמו הראש וכמו הטייספס וכמו התוספתא שהוא לא בר זוויחה. אז אם הוא לא בר זוויחה אז זה מטמא מן התוירו. אני אומר אי אפשר לומר ככה. כי הרמב״ם סובר שגוי שלא עובד עביד אזורי זה רק בדרבונון. זה טורזו מפורש אבל זה גם כתוב בלשון הרמב״ם גדר גודרו. ושם הרייבד לא שותק ולא אומר מילה לרמב״ם בפרק ד' אז הוא מודה זה רק בדרבונון. אם הרייבד עומד שהוא לא בר זוויחה כמו הראש זה צריך להיות מן התוירו. היה צריך לחלוק הרייבד. אז סימן שהרייבד לומד כמו הרמב״ם בעיקור. אז מה המחלוקת רמב״ם והרייבד אם ככה? שמעתם? הרמב״ם והרייבד לומדים שניהם שהוא כן בר זוויחה. רק המחלוקת הוא שהרייבד אומר אם הוא בר זוויחה אבל היות והתורה אסרה את השחיטה שלו באכילה הוא לא יקה מן התוירו לא חילקנו בדין תומה בדין אכילה כמו שלגבי אכילה לגבי תומה אותו דבר. הרמב״ם אומר לא תומה זה תלוי ביומוס וחיי פועל מנבלוסום ויומוס כתוב בתוירו ומי שזה לא כי הוא בר זוויחה אז לכן סובר הרמב״ם שלגבי תומה זה מוציא מדי נבלה זה מחלוקת הרמב״ם והרייבד. הרייבד לא עושה את החילוק והרמב״ם כן עושה את החילוק זה תלוי במי זה אבל זה שהרייבד עומד לא כדעת הראש אני מוכיח מהרמב״ם פרק ד' ששם הרייבד לא אומר מילה לרמב״ם שאם הוא לא עובד עביד אזור זה גם כן זה רק מדרבנן ולא מן התוירו ואיפה שזה יתאמר כתוב אזור במפורש זה המחלוקת ראשונים בן הרמב״ם בא תייסבס, מובן, הדברים הם אמיתיים, שמו עוד טוב, עוד מילה. עצם הדובר של הרמב״ם שאומר, עצם הדובר שהרמב״ם אומר, אפשר לקחת את זה פה, זה פשוט אני צריך, רק את זה, לקחת את זה, זה אני כבר לא צריך, שקויה. עצם הדובר שהרמב״ם אומר ששחיטס אקום מועילה להוציא מדי נווה לו, כן, צריך עיון. יש לי קושייה אדירה על זה, על דס הרמב״ם. מגמרה בחולין קוף חוף א' עמוד א', קוף חוף א' עמוד א'. יש הגמרה כזאת, תשמעו. כתוב בגמרה, עומר אבאסי, שונים. ידוע ששונים בגמור הזה כמה מורים ביחד. ישראל בתמיו, עם יהודי שוחט חמור. במטמאה, שוחט כדת ודין, תמאיו, ואוי ותקוי חובים בתהוירו, וגוי שוחט פרה כדת וכדין, צריכים מחשובו, שחיטה. הוא ראשון בחמור כדת וכדין. מה זה בסדר? הוא שחט שתי סימונים, תן לדבר, זה גמרא, מה אתה... לא, אין לך. אז חכה, אני אסביר לך, תן לדבר. עומר רב אסי, שוינים, בסמד או שמוד גלרם. ישראל בתמאו, היית שחטה בימו תמאו, וגוי שוחט בימו תהוירו, זה לא נהפך לתומס אוכלים, צריכי מחשובו והכשר מים ממוקם הכשר.
כדי שיהיה לזה תומס אוכלים, צריכים מחשוב. אם הישראל חשב להכין את זה לגוי, ולהגיד לו, פרומר גוי, אס נור גשוחטן, הוא מחמיר, כמו שבתיסטים, הוא שומר שבת, אבל השאיג את איזר. הוא אומר, זה שחט כדי, באמת מי אסתר, בוא זיד. אז זה לא מועיל, רק אם הישראל חשב להכין את זה לגוי. אז אם יש לו מחשוב, אז זה נהיה, אז אם זה נהיה תומה, למשל לדס הראש, או אני יודע מה, הרי באמת מי לא מועיל שחיתה, לא נאמר שחיתה, אז זה כמו נבילה, אז אולי זה מתמת ומסוכלים, זה לא באופן אוטומטי, רק אם הוא חשב להכיל את זה. חוץ מזה, אומרת הגמרא, צריכים הכשר מים, יד שוח אדם, צריכים הכשר. שואלת הגמרא, הכשר למה לי? מה צריכים הכשר? הרי סויפו לתמת ומחמורו, וכל שסויפו לתמת ומחמורו, לא בואי הכשר. דתנה דבי רבי שמואל וחיותן מים על זרע מזרועים שאין סויפו לתמת ומחמורו צריכים הכשר אף כל שאין סויפו לתמת ומחמורו צריכים הכשר ותניה אומר רבי יוסי מפני מה אמרו נבלס אויף טוהר צריכו מחשובו ואינו צריכו הכשר מחשובו כן אבל לא הכשר למה? מפני שסויפו לתמת ומחמורו בביס הבליו כידוע נבלס אויף טוהר נו, אז שואל את הגמרא, למה צריך הכשר? הרי כל דבר שסופו לתמת ומחמורו, לא צריך הכשר מים. אומרת הגמרא, אומר חזקיה, הועיל ויוכל לגוררו ולהעמידה על פוחס מכזייז. אומר רשי פשט, אומר חזקיה, רשי, שני מתניסין דמפרקסס קיימינן, שעדיין אין בו תום או חמורו, הרבה מה עוד חיה, אז היא לא מתמה תום או חמורו, וסויפו נמי, איי, בסוף היא תהיה נבילו, שמו לא יטובו לידי תום או חמורו, שהרי יוכל לגוררו, לגירורים, דקים, פחותים, פחותים, מכזה, עד שתחלקו לו, ושוב לא יטטה מתומס נבילס, אבל נבלס אויף טוער כבר מייסו, אבל זה כבר מת, וראויו לטה מתום או חמורו. פוחס מגשיר, ככה מתרץ את הגמרא. שמעתם, זה גמרא. עכשיו אני שואל אתכם, הרמב״ם סובר, שטומאס גוי, שחיטס גוי, מועילה להוציא מידי נבילו. אז זה לא סויפו לתמת ומחמורו. זה נגד ברייסה פה. פה תרצה הגמרא, שלמה כתוב שלא צריך הכשר, כי זה יכול להיות שזה לא יתמת ומחמורו. איך? כי זה פוחד מגזית. עכשיו ככה, לרמב״ם זה בין כולו מתמת ומחמורו. כי הרי לרמב״ם השחיטה של גוי מועילה להוציא מידי נבילו. אז אחד יגיד לי, בסדר, אז יכול להיות שמה שכתוב, כתוב שצריך או הכשר, זה הולך רק על ישראל בתמיו, אבל לא על גוי בתהוירו. יש פה שתי דינים, אבל בוא נראה רמב״ם. הלכות תומס אוכלין, פרק ג' הלכות ד', הלכות תומס אוכלין, פרק ג' הלכות ד', תשמעו רמב״ם, ישראל ששוחד בהימו תמיו לנוכרי, ושוחד בו שניים, הרי זו מתמת ומסוכלים, כל זמן שהיא מפרקסס. ואינו צריך או מחשובו, שהרי ישראל שוחתו להכיל אז גוי, ואין לכו מחשוב וגדוי למזו, אלא תוסגי שוחתנו והגוי כדי צועסנו, אז זה מחשובו. ואינו צריך או הכשר, לא צריכה הכשר, למה? לפי שסויפו לתמת ומחמורו. שוחד בו אחד או שנחרה אינה מתמה תומת אוכלים. מוסיף הרמב״ם, וכן גוי ששוחד בהמה טהורה לישראל, גוי שוחד בהמה טהורה פרה לישראל, ושוחד בו שניים, אוי רויף שניים, מתמה תומת אוכלים כל זמן שהיא מפרקסס, ואינו צריכו הכשר. למה? כי זה סויפו לתמת ומחמורו. בכל דבר שסויפו לתמת ומחמורו, לא צריך הכשר. פוסק הרמב״ם. עכשיו אני שואל הכסף משנה על המקום פה, על הרמב״ם, תשמעו. פה. הנה. רק שנייה, פה. וכן הצומת של בורם. בפרק האור והרויטב, כסף משנה, תשמעו, בפרק האור והרויטב, השויכת באימו תמאו לנוכרי,
ישראל שוחט במת מאה חמור, והיא מפרקסת מתמת ומסוכנים. ובגמורה, עומר אבסי, שוינים, ישראל בתמיו וגוי בתהוירו, צריך עם מחשובו והכשר מים ממוקמה. הכשר מים למה לי, שואלת הגמרא, סויפו לתם מתום וחמורו, וכל שסויפו לתם מתום וחמורו לא יבואי הכשר, עומר חזקיה. הועיל ויוכל לגוירו להעמיד על פוחס בכזייס, פירש רשי, עומר חזקיה, שאני מתניס את מפרקס את קיימי, ויש לי תמוע, למה פסק רבינו שאינה צריכה הכשר? הוא שואל, למה כתוב ברמם שלא צריך הכשר? כי סובר לתאמר, הרי זה חזקיה תראה שיכול להיות פוחס מכזייס, ואפשר לא ימדה סובר דהה פליגי ההיא דה פרק דם שחיתה שכוספתי בסומור, זה גמרא בקריטות דבב עמוד א', דאב אגב דלא יהווה כזייס, מקרה סויפו לתמתו מחמורו, הויל וחזל הצטרוף היא, כהי קיימלון דסתם תלמודה כאומר לא. יש גמרא שומעים? יש גמרא בקריטות דבב שאומרת שאפילו אם זה פוחס מכזייס, הוא יגורר את הבמה, פוחס מכזייס, לא יועיל כלום, כי זה חזל הצטרוף, אז זה כן סויפו לחמורו. אבל יש פה שאלה אדירה על הרמב״ם. אתה פוסק הרי ששחיתס גוי, מוציאה מדי נווה לו, אז זה בין כל אוסף אל תם ותום החמורה. אז אם לא, אז שחקן הכשר, מה אתה פסק לא צריך הכשר? קושיה אדירה. אז היה מקום לומר, כי זה לא יתם ותום החמורה, כיוון שזה... אבל זה לא נכון, כי זה שואל הכסף משנה, לך למה אתה לא פוסק כמו חזקיה? מה אתה מטרף? שזה כן יתם ותום החמורה, ולכן לא צריך הכשר. אבל לפי דעתך זה לא מתם ותום החמורה. שמעתם? את הקושיה? הקושיה הזאת היא שואל ב... תבוע שור, הבאתי את הספר, כי קופי לא יכלתי לעשות ממנו. התבוע שור שואל את זה בהתחלת הספר שלו, יש לו הגאות על חולי שנקרא בחור שור. בחור שור. הוא שואל את זה ומפלפל בזה. אם ירצה השם בשבוע הבא, נמשיך את השיעור וניישב את הקושייה הזאת בהרחבה בעזרת השם. מתוך כך זוכרו, אנחנו אוחזים פה. סיכום של היום, אמרנו ככה, יש מחלוקת הראשונים. אם הוא בר זביכה או לא, תוספות, ראש, תוספתה, הוא לא בר זביכה. אמרנו שהתוספתה לשיטוסה הולכת ניפלו מאויד, שפוסקת שישראל וגוי שוחטים ביחד, זה כושר. למה? כי אם הוא לא בר זביכה, אז השח אומר בשם המרשל, די, תוריד אותו מפה, נשאר רק ישראל. לרמב״ם, למה הוא לא הזכיר? זה לא טוב, כמו שהרב המגיד אומר, מצד שסתם מחשוב אליו ידזור, כי עליכם מישנה אומר שהרמב״ם לא פוסק ככה. הרמב״ם פוסק כרבונון, ש... סתם מחשב עזרקום, זה לא ילעבוד אזורי. איה משנה בחולין דף מן, לא צריכים אפילו להגיד, זה מהלות בסוגי, שם דובר שהוא אומר מפורק שהוא שוחד לשם עבוד אזורי. אבל סתם גוי לא שוחד לשם עבוד אזורי. אז לכן הרמב״ם לא מזכיר את התוספתה, כיוון שהוא כן בר זביכה, והזביכה שלו הועילה, אבל היא אסורה, לתמות לא, אבל היא אסורה, לכן הרמב״ם לא כותב, זה כושר באכילה, מה שהתוספתה אומרת. אמרנו שברמב״ם ברייבד אי אפשר לומר שזה המחלוקת, כי בגוי של עובד עבד אזורי, הרייבד שותק לרמב״ם. והתורזוב אומר, זה רק דרבונון פשט, גם הרמב״ם כתוב על אושן, גדר גודרו, וכו' וכו'. אני אומר לי, יוצא שמה, שהרייבד לומד שהוא כן בר זביכה, כמו הרמב״ם. אז מה המחלוקת? האם מחלקים או לא בין תום אל האכילה, כן או לא? והוא אומר, מצד יומוס. ונשאר פה בקושייה בדף קחוף א', שזה סוגיה לכאורה נגד הרמב״ם, בפרט שהרמב״ם פוסק בתומס אוכלים, שגם גוי ששוחט כשרו, בהמה כשרה לישראל, לא צריך הכשר. למה לא צריך הכשר? כי סובר לתאמה. לפי דעתך לא צריך לתאמה. מה נגיד, שזה פוחד מכזייס? הרמב״ם לא פוסק את זה, זה הכסף משנה אומר, הוא פוסק ברמב״ם מקריסל, שאפילו פוחד מכזייס כן מתמת ומחמור. אז אתה הכסף משנה אומר, שלמה הרמב״ם פוסק, זה ריקושייה אדירה. לא כמו חזקיה, כיוון שזה סויפו לתם בתום החמורו. למה? כי הגמרא בקריטות אומרת, כי חזל הצטרופה. אבל אתה בעיקר הדין אומר שלא יסויפו לתם בתום החמורו. כי הרי השחיטה שלו מועילה לא עושה מדי נווה לו. קושי אדירו, זה של הבחור שור. טוב, אני רוצה לומר מילה אחת קצת על מה שהיה היום, שכלל ישראל הפסיד את הגויינו המיתי, רב חיים קניבסקי. יש... תשמעו, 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 יש פסוק בפרשת השבוע, פרשה שמיני, מה זה הבאת לי? בחוקוי סי, חלק בייס. אני צריך שמיד ויקרו, רק רגע, יש פה, בסדר, סליחה, פרשה שמיני, תשמעו, כתוב בפוסוק, בהתחלת פרשה שמיני, כתוב בפוסוק, פסוק
ויום המוישה, זה הדובור אשר ציבו השם, תעשו ויירו עליכם כבוד השם. אומר רשי, מה זה זה הדובור? מה זה זה הדובור? רשי על המקום. כי היום נראו עליכם, לאשר שכינוס ובמעשי ידיכם. אומר רשי, מה זה, אין פה רשי, יש פה רשי המשלים, אני לא רואה פה את הרשי הזה. פה יש רשי. רגע, יש לי פה חומש, יש לי חומש פשוט. רק רגע, רגע, כל, אני לא יודע מה הם מתפיסים, רק רגע, אני יש לי פה, יש לי עוד חומש, יש לי עוד חומש, רק שמו, סבלנות שתי רגעים. אני לוקח את זה בבחינס, מבטלים את הנותר לעוד המבטל, לכן לא באו לשיעור היום. הפסידו, מה אני אעשה? תשמעו רשי. רשי מסביר, מה זה הדובר שציבו השם? זה הדובר שציבו השם, או איזו ססו. גם פה חסר הרשי הזה. פסוק זין, פרק טס, פסוק ווב. ויאמר מוישה זה הדובור אשר ציבו השם. בקיצור, יש רשי קצת יותר ארוך, שרשי אומר שזה הולך על הקרובס הקורבונויס, שתקחו את ההרוין על הקרובס הקורבונויס. בא אור החיים הקודש, הוא יביא את רשי. תשמעו את אור החיים הקודש על הפסוק הזה. אומר אור החיים הקודש, לא נורא, הנה, תראו, צריך לדעת, תשמעו, צריך לדעת. אור החיים יביא את הרשי, פה יש כן את הרשי. אמר להם מוישה, זה אור החיים. באור החיים הזה יש את הרשי. אז זה אני אומר, יש לי גם את אור החיים, לא צריך. יש לי את אור החיים, אז אני קורא באור החיים. צריך לדעת מהו זה הדובור, ורשי פירש על הקרוב הסהרוין. זה הדובור, תקריבו את הארוין. ואין זה פשט מאמר הקוסף שאומר, תעשו. ונראה שיחוון לא ימר על המעשה שהזכיר הקוסף בסומוך. מה נקרא בסומוך? פסוק קודם. בפסוק ה' כתוב, ויקרבו קולועדו וימדו לפני השם. ויקרבו קולועדו וימדו לפני השם. אומר אור החיים דכתיב, ויקרבו קולועדו וימדו לפני השם. דקדק הקוסף לא ימר לפני השם, ולא אמר לפני אוהל מועד. גם לא היה צורך לא ימר, הרי אמר בסמוך ויקחו וגוימר את פני אוהל מועד. אז מה זה נקרא? אלא ירצה לא ימר, שהכינו עצמם בערך השלימוס והמושכל, והערכת עמידתם שהוא לפני השם, ובחינה זו היא השגת תכלית השלמות, כמאמר דוד שיביסי השם לנגדי תמיד, כי בזה לא ימות מימינוי, שהיא התוירו, יהודי שמקיים את הסעיף הראשון של שולחן ערוך, שביסי השם לנגדי תמיד, רואה תמיד את הקדוש ברוך הוא לפניו, הוא לא ייפול מימינו, שזה ימין התוירו. כמו שהרמ"א אומר, כי אין ישיבה סעודום ותנועי סו וכו', כי ישיבו סוי לפני מלך ואין דיבורי וכו' וכו'. ומכל שכן לפני מלך מלכי המלוכים. וכשהסכיל מוישה במעשה זה, אמר להם, זה הדובר שציבה השם תעשו. מה? פירוש, ציבו השם שתעשו אוי סוי, שתהיו תמיד מעריכים בדעתכם כי אתם עומדים לפני השם, ויירו עליכם כבוד השם. אז יש לנו רחיים פשט בפסוק, מה זה? זה הדובור? איזה דובור? שיהודי ישתדל תמיד 24 שעות על 24 שעות, 7 כפול 7, הוא עומד לפני הקדוש ברוך הוא. שיביסי השם, לקיים את הסעיף הראשון בשכונו. מוסיף אוי יכוון בכלל, אוי מרו לפני השם. שלא יהיה מסך מבדיל בינם לבין השם. תעמוד לפני הקדוש ברוך הוא, בלי מסע מבדיל. כי דכתיב, אבונותיכם היו מבדילים וגוימר, כתוב בנובי. זוקטר, וזה יגיד שיהיו שלמים עם השם, וכפי זה ידוגדוק על נכון אומרוי, על מעשה האומור בסומוך. אחר שכתבתי, אומר הרחיים, את הדברים שלי שפירשתי, בא לידי מדרש חזל, וזה לשונם. זה הדובור. מצאתי מדרש, מה כתוב? מהו זה הדובור? על המילו. כמו דתימה, זה הדובור אשר מל יהושע, עד כאן. ודבר המדרש סתומים וחתומים. וכי באותו יום מל אויסו מוישה? או באויסו יום ציבו על המילו? פה הרי לא היה מילו, מה זה נוגע?
אז הוא אומר, אכן הכוונה היא על אורלת ליבם, דבר המבדיל בין ישראל ובין אביהם שבשומיים, גם מרחיק עמיתו מליבם, וציבם למול אורלת לבבם. אין שום סתירה. זה הדובר שתעשו איסו, שציבו השם. תהיו תמיד לפני הקדוש ברוך הוא. תהיו במצב שלא יהיה מסך מבדיל. איך? תמולו את המילה. איזה מילה? מילת אורלת לבבכם. זאת אומרת, בזה יירא להם כבוד השם, והם דברינו עצמם. אז אומר החיים, זה מה שאני כתבתי. זה הפשט במדרש. שוב בא לידי מדרש אחר, בילקוט, עוד מדרש, וזה לשוינוי, זה הדובור. אמר להם מוי של ישראל, אותו יצר הורה, תעבירו מלבבכם, ותהיו כולכם בירו אחס ובעיצו אחס, תשמעו טוב, לשרת לפני המוקם וכו'. ותהיה עבודתכם מיוחדת לפונוב, תכתיב ומלתם אס אורלס לבבכם, אומר הילקוט, ממש מפורש, על אורלס לבבכם. ואם עשיתם זה, ויירא עליכם כבוד השם, עד כאן. והם דברינו עצמם, אומר אור החיים. קיבלתי אור החיים. בקיצור הוא מצא מדרושים, שזה הפשט, זה הדובור. רש"י אומר, זה הלך על ההר, ומה פתאום? טוב. עכשיו אני אומר ככה. בהמשך הפסוקים כתוב, שמו רבו ישראל, שמו, שמו, כמה מילים. בהמשך הפסוקים כתוב בפרק י' כתוב בפסוקים בפרק י' כתוב שם וידבר השם אל מוישה ואל אהרון יין ושיחר על טשט אתו ובונכו איתכו בבויכו אל אוהל מועד ולא יתומוס וכו כסוים ולהבדיל בין הקודש ובין החול ובין התום ובין התואר להוירוס אז בני ישראל אז כל החוקים אשר דיבר השם אליהם ביד מוישה. אני ראיתי נציב מוולוז'ין בעמק דובר פה על הפסוקים האלה, שאומר וורט, שברוך השם מצאתי שהוא כיוון לדעס אכסם סויפר. גם השבט סויפר מביא את זה בשם אביו אכסף סויפר, ואף אחד לא ראה שזה אכסם סויפר, אבל הנציב מוולוז'ין גם אומר את זה. אבל אני רוצה להקדים, חכו, אני רוצה להקדים, יש בהיכל הברוכה של הקומרנר, הוא מביא שהרב רב נויה מלימלך, תשמע, תשמע, הנועה מלימלך, בשמחה סטוירה, אמר לכל תלמידיו, אל תשתו יין לפני ההקפות. אני רוצה שרק אחרי ההקפות תשתו. כמו שאנחנו נוהגים, אנחנו לא עושים קידוש לנו. יש כאלה שמקילים, עושים קידוש. לא, לא. בירה ויין אחרי ההקפות. למה? כי יין ובירה וכל הדברים מסמכים. יין נסמך לבב ואין איש. אני רוצה שיהיה לכם שמחה מההקפות, מהמצווה עצמה. טבעי, ולא שמשהו יעזור לכם מבחוץ. ראיתי שהנציב מוולוז'ין אומר פה פשט, הנציב מוולוז'ין אומר ככה, למה יין ושיחר על טשט? אז הוא מביא את הגמרא המפורסמת ביומי י' שהגמרא אומרת שאונן אינו אוכל קודשים ואינו מקריב, אבל כהן גודל מקריב אונן. למה סתם אונן, כהן אדיוט לא אוכל באונן, וגם ביילים לא אוכלים באונן? הגמרא אומרת, אולי אין מצווה, אכילס ביילים זה לא סוף העולם, אבל מי תוריד לא יתוריד? גמרא ביומי י' אומר, רש"י חסר בשמחו. צריכים לאכול למושכו, לגדולו, בשמחו. ואם אתה אונן, כהן גודל, הוא עומד בדרגה יותר גבוהה, הוא יכול גם בתור אונן. אז היה מקום לומר, רק רגע, אבל זה עבודה קשה. הרי סוף כסוף הפסיד את אבא שלו, הפסיד את האמא שלו, אז לא התורה התירה לאונן שהוא יורד. למה? כי יש לו כוח מיוחד. אז היה מקום לומר, אומר הנציב, שהתורה תתיר לו, כדי זה עבודה קשה, לעשות את זה בשמחה, סוף כסוף הוא בצער. תנו הרי יין למראי נפש, כתוב לעובד, כתוב במשלי, כן? שיחור ויין למורי נפש, כן? אז אומר, היה מקום לומר שיתנו לו יין לשתות, כדי שזה יביא אותו קצת, יין וסמך לבב אין לו איש. אז התורה אומרת לא. אומר הנציב, אני לא רוצה שהשמחה שלך תבוא מהיין. אני רוצה שהשמחה שלך תבוא מעצם האבוידו. חסר לך כי אתה ראה אוינן. אומר הנציב, אז התורה נתנה לו יצא אחרת. יין ושיחר על טשט. אתה ובונכו, גם אתה לא. אבל בשבילך בתור אונן מותר. ואל תיקח לך דבר צדדי כדי שיעזור לך בשמחה. כי נתתי לך משהו אחר, להבדיל בין הקודש ובין החול, ולהוירוס בני ישראל. אתה, סיפסה כהן איש מרודס, תוירו יבקשו מפיו.
אתה יש לך לוחס, אתה יש לך תוירו, פיקודי השם ישור עם מסם כלב, נתת לך עצה אחרת איך לשמוח. תשמח מעץ, כך אומר הנציב מוולוז'ן, אתם שומעים? הוא עושה את ההמשך של הפסוקים. למה לא לשתות יין? כדי, אז עכשיו הוא אומר ככה, אז כתוב בשבט סויפר, תראו, אני קורא לכם שבט סויפר, כתוב, וידבר השם אל הארון יין ושכר על תש, יש מדרש ביאלקוט שימוני הוא מביא, הדו דכתוב פיקודי השם ישור עם שם חלב. אין לזה שום הסבר. יין ושכר על תש, פיקודי השם אומר המדרש. מה זה שייכס? נראי לפורש, לפי מה ששמעתי לפרש מאבי מורי מאור הגוילו, זה הכסף סויפר אומר, נראה לכם מפורש, הד נכנסו נודו ואבו שטוי יין, ויש ביאלקוט שמוני שאחד הסיבות למה הם מתו, הורו הלוך ובני רבו, שטוי יין נכנסו. מה הם נכנסו שטוי יין? היינו משום דרצו לעבוד עבודת השם בשמחו בטוב ליבוב. כי דכתיב עבדת השם בשמחו, ורצו לעורר השמחה על ידי היין. כמאמר הכתוב, ויין ישמח לבב אנוש. אבל לא רצה השם בשמחה חיצונית על ידי דובר אחר. רק השמחו צריך להיות מהמצווה גופו, שזכה לעבוד את השם ולעמוד לשרת לפניו. וזה כבון עשה כוסו במדבור ג' תשמעו, מה כתוב במדבור ג' ויומוס נודו ואביו לפני השם, למה? והקריבו מאיזורו. מה זה איזורו? ההתלהבות שלהם, האש והריש והאש היה איזורו, יין ושיחו שתו. אבל לא זה אני רוצה, אני רוצה שהאש תבוא מהמיץ וגופו, פיקודי השם ישור ושם חלב, ולא שלב את יעשר חפץ בו. על כן ציווה השם יין ושכר על תש, כי לא חפץ השם באש והתלהבות זרה בעבודת השם, ורק פיקודי השם עצמו מסמר. לכן הביאה מדרש שפיר ביאלקוט שמויני, פיקודי השם, כבר דגע פשעת. זה אומר השם את סויפר בשם אבא שלו. הנה הכסף סויפר, תשמעו, זה היאלקוט, תאמינו לי, הנה היאלקוט פה, הכסף סויפר, וידבר השם אל אהרון לאמר, אני כדאי לכם, במדרש, ומה היה שכרו של וידו מארון שנשיח את אלו והדיבור, למה נאמרה לו פרשת יין? שנאמר וידבר השם, הדוד אומר, פיקודי השם ישורם ושם חלב. זה כסף סויפר. וצורך ביו, והנה אמרו חזל, שמתו בני אהרון על שנשאו שטויי יין, ויקרו רבו, למי קדוש? וכל זה ברמב"ן, גם שלא נצטבו עדיין על זה, הרי זה רק נאמר אחר כך, אך מכל מקום לא עשו כראוי שנכנסו שטויי יין. וצריך להבין, איך מרומז זה בקרא דכתיב בהקריב אמס זורו, ונראה לי, לחוירו, תמוע, איך צדיקים כאלה נכנסו למקדש להקריב קורבן לפני השם והם השטויי יין? מה, הם שיכורים? אולי להם משהו אחר? ואפילו פחות ורק לא יעשה ככה. איך אומרים, כל שמנדריק לא יעשה, מה אתם? הם משתים יין, בוא סידוס. זאת אומרת, וחס ושון לחשוב על הקדוי שהשם ככה, ויש לו אימן. כי לשם שומיים נסכבנו, ליהו הזכי אין השכין השוירו אלא מתוך שמחו, כמו רבי שבס, והרגישו בעצמם כי אין שמחו בליבם ככל הצוירך. לכן שתו יין המשמח לבב אנוש, כדי שיהיו ססים ושמחים לעשות רצון כוינום, ועל ידי זה יזכו להשבוע השכינה, אבל באמס אין זה נוחוין, כי המצווה בעצמו היא תסמך לבב אנוש בשושר או איסו איסו, ותיתן שמחו בליבוי, כדי אמרו חזל, אין אוהם דמספה למתוך שמחו של מצווה, ועל זה אמר קהלת, ושבח אני אעשה שמחו, ואמרו חזל בשבח זו שמחו של מצווה, ששמח שזוכה לעבוד השם, ועל ידי זה יזכה אדם לאשרו השכינה, ומתוך שמחה כזו השכינה שורה, ובני אהרון טעו בזה, ורצו להעליב לבבם לעבוד עבודו על דשתי עשיין, וחטאו בזה, וזה כבון עשה כוסו, והקריבו מזורו לפני השם, כי הקריבו אש התלהבות על ידי מעשה זר, שאין שייך למצווה, והנה אהרון בצדקוס היה לפונו ביום שמחו בגיל, עד שגם על ידי מיטס בונוב לא ערבה שמחתו הגדולה, נשאר לו, שהייתה שמחת מצווה, לכן ויידום אהרון, ולכן קיבל שכר על השתיקו, והיה שכרו פרשת שטויי יין, יין ושכר על תש, אתה ובניך בבואכם אל הקוידש, כי לא צריכים לזה, אל תשתה יין, שהמצווה תיתן שמחו בליבוי ולב בונוב, ואת השפיר די והמדרש, מה שכר קיבל? יין ושכר על תש, הדודו אומר, פיקודי השם ישורים משם חלב, כי הפיקוד הם בעצמו מסמכים לב, ולכן צור דובר אחר לשמח, לא צריכים דברים אחרים, רק רגע, רגע, תשמע אותי, אל תוסיף לי מילה, זה כסף סויפר, רבוי צריך כסם סויפר, לא בתואר עצמו אישה בכסם סויפר, בשתי, בקיצונים, כמו רישן, יין ושכר על תש, ולהוי רויסס בני ישראל, זה ההמשך של הפסוק, להבדי בין הקודש לחויל, בין התום אל התואר, להוי רויס, אומר כסם סויפר, על פי שאמרו חז"ל כתובות, מברין האבל ביין,
סוד הסברוי, נותנים לאבל יין, דכתיב, תנו שחר לעובד ויין למראי נפש, ולא נברא יין אלא נחם אבלים, מראה בעירובין. ואם כן, הארון שנצטווה שלא יצטער, היה ראוי שישתה יין וישכח ראשו, ישכח את, את, את הצער שלו. על כן אמר יין ושחר אל תשת, כי הוא צריך לעבוד עבודה. אם משום להשקיט צערו, שיהיה מותר, להורות את בני ישראל, כי התיר לו תלמוד תורה, פיקוד השם ושורם סמך אליו. זה גם כן אותו בור שם. בקיצור, הנציב מוולוז'ין זכה לכוון לדעס אחסם סויפר, מילא כסף סויפר, אבל, או שבט סויפר, אבל אחסם סויפר, זה כזו בכלל הנציב זה. ואחסם סויפר מסביר, זה הפשעים שלך להוירוס. מצאתי גם בספסמס, רבו ישראל, מצאתי בספסמס, בשנה סטוף, ריש ממזיין, בעניין שאמרו חזן על נודו ואביו, שתו יין נכנסו למקדוש, גם לפי פשוטו, חלילה לומר שהיו מזלזלים חס ושלום בעבודה, רק העניין שמצינו הגברי חמרה לדרדקה, כאחר דילם רומילי, נתן יין לתינוקות כדי שיתחילו לדבר, ואיתה חמרה פיקחין, הגמרא אומרת, החמרה ופסומים פיקחו אותי, שהיין מאוירר הלב, כמו שקוסו ותירו, שינוי ובסולויס, אך הכהן, שהוא שלוחו של מוקוים, לא יורשו אלא הוסיף שום כוח והתפעלות מצידו, וזה נקרא אשר לא יציבו הוסום, שצורך ליועס כל העבודו רק בשליחו סמוקם ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מדקדק מצדיקים, זה גם עבור של הספסמס פה, אל תביא אזורו, חסר לך שמחה, להוי ראש נותן, פיקוד עם שם שם חלב, זאת אומרת, בואי סי, אני עכשיו מבין מה שאור החיים הקודש אומר, הקדוש ברוך הוא אומר, מוישה רבינו, זה הדובר אשר ציב השם, תעשו אויסוי, אומר אור החיים, מה? תדבקו בקדוש ברוך הוא, מה פירוש? שהשמחה יהיה לכם מהקדוש ברוך הוא עצמו, שלא יהיה מסך המבדיל, הוא אומר, תמול את עולת לבבכם, איזה דובר? אויסו יצר הורו ולא ידובר אחר, איזה יצר הורי? לפעמים יש יצר הורי, אני רוצה, יכבינו מאחרים את השמחה, אז אני שותה איזה ויסקי טוב, או איזה שנאפס טוב, כדי שיהיה לי שמחה, וכך אני אעשה, לא! אויסו יצר הורי, שמביא לך בדברים אחרים, עזרה, שזה יביא לך את השמחה, לא, ולא ידובר אחר, אומר הרחיים, רק את זה אני רוצה, מה? שיהיה לך שמחה מעצמו. אם רוצים להגדיר את רב חיים קניאבסקי, אני חושב שזה הדוגמה. לא היה לו חוץ מדלת אלמן של טרה בעולם, חוץ מהדברים האלה. והוא לא חיפש דברים אחרים, והוא לא היה צריך דברים אחרים שיביא לו שמחו פיקוד. כל החיים שלו היה, לא היה מסך המבדיל בינו לבין הקדוש ברוך הוא. הוא קיים את מה שכתוב בפרשת השבוע, זה הדובר אשר ציווה השם, זה הדובר ולא דובר אחר. מה זה הדובר? המצווה עצמו. כוח הטרה עצמה נתן לו את הכוח להתקדם לקבל הקדוש ברוך הוא, ולא היה מסך המבדיל. למה? כיוון שהוא הבין את פיקוד השם משורם. והייתי מוסיף, אני תמיד רגיל לומר, המזוקת קרום היא נשתוק השמחה. פיקוד השם ישורים משמחה. אם זה לא יושור, אז זה לא משמח. רב חיים היה יושור, איזה ספרים הוא חיבר, דברים שאחרים לא נגעו בזה, כל מס מצווה שלו, הנהגים לא נגעו, בזה הוא עשה חיבורים והפשיט את הזה. אז הוא קיים בכיפשות פיקוד המשור המסם חילי, סחוס יוגן בעד כל כלל ישראל. מה רצית להוסיף? אני רוצה להוסיף משהו. הנציב, הנציב, השבט סויפר, סף סויפר, סף סויפר ואסף סמס, דיברו דבר אחד. לפי זה הסברתי את האור החי. אבל אין עוד געד כויח. שמח זה מידי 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 עוד היין. ולכן אומר הנציב, לכן יין בשחר על תל.